נער פלסטיני בן 13 וחצי הוחזק במעצר במחנה עופר של צה"ל במשך 8 ימים. הסיבה למעצר הממושך היא לא החשד שידע אבנים, אלא מפני שלאביו לא היו 2,000 שקלים, דמי ערבות. כתבנו שלומי אלדר מדווח. בבית הדין הצבאי במחנה עופר ליד רמאללה המתינו אביו ואחיו של חסן בן 13 וחצי. לפני 8 ימים נעצר יחד עם אחיו בן 10 בחשד שיידו אבנים לעבר עמדת צה"ל. أنا ساكن قبال بيت هداسة. يعني تشوف لازم المستوطنين بالراجم 24 ساعة حجار، ما حد بيحكي معهم ولا كلمة ولا أي مخلوق يحكي معهم. يعني لاطخ حجار براجم حجار، يعني أخوي حتى أخوي لو نفترض لاطخ حجر يعني 500 متر هواء مش هوصل يعني، ولا تضير هلا بتشوفوا المحكمة. אחיו הקטן של חסן שוחרר כעבור 10 שעות, וחסן נמצא בתא אחד עם 5 מבוגרים בחיל עופר כבר 8 ימים. בשבוע שעבר הורה בית הדין הצבאי לשחרר את הנער תמורת כופר של 2,000 שקלים עד שיועמד לדין, אבל לאבי המשפחה לא היה את הסכום הנדרש לשחרר את בנו ולהחזירו הביתה. منين اللي مصرتها؟ منين؟ بعدين شد ولد عمره 13 سنة. וכך במשך 8 ימים חסן שוהה במעצר בתא אחד עם אסירים ביטחוניים מבוגרים. השופטת רב סרן אתי הדר הופתעה מתגובת שב"ס שהסבירו כי הקטינים מוחזקים בתא אחד עם בגירים כדי שהבוגרים ישמרו על הקטנים ולמען סדר ומנהיגות. שופטת בית הדין הצבאי רב סרן אתי הדר קבעה לבסוף כי תנאי החזקתו של חסן אינם ראויים וכי חובה להחזיק קטין בנפרד מבגירים. אין זה עניין של שיקול דעת אלא חובה, ולכן חסן שוחרר הערב בערבות ללא הפקדה עד שיועמד לדין. האב פאדל לא ידע את נפשו. בחוץ המתינו משפחות של עצורים אחרים שהתעניינו בעציר שלהם, אבל גם בנער הג'ינג'י כבול באזיקים שנראה מבוהל ולא שייך. סיפורו של חסן לא תם. הפרקליט הצבאי אמר לשופטת כי כתב אישום על יידוי אבנים יוגש בקרוב.